בצפון כבר התחיל, רמת הגולן, חרמון, וזה מתפשט לכיוון הרי הגליל. אני מניח אותה נחת העבודה וצריך להערך חומר 48 שעות. התעדוף. הדבר המרכזי שאנחנו מדברים עליו זה באמת לתת עוד כמה שיותר. שבאופן יחסי לא ראינו בהם שלג כמו מ-400-500 מטר ומעלה, וגם בטמפרטורים, אני מזכיר את סיפור ירושלים, כביש 1, כביש 443, אלה היו הבעיות המרכזיות בשנה הקודמת, כל הלקחים. אנחנו קיימנו אתמול התייעצות טלפונית בלילה עם שר לבט"פ, מפכ"ל. רגע שנייה, מבשר, סליחה, סליחה חברים, לא יודע, מיוחד, מבשר ציון על הקו? מבשר ציון עלו על הקו? כנראה ש... לא עלו. אז אני מדבר חיים כהן מהמשרד לביטחון פנים, ראש אגף חירום המשרד לביטחון פנים. נמצאים איתי תכף, אנחנו עושים סבב נציגים ממשרדי הממשלה השונים. וגם ראש עיריית לוד והמנכ"ל שלו שבאו לבקר אותנו ואני מקדם אותם בברכה ומודה להם. והמטרה של שיחת הוועידה הזאת זה א', לחשוף בפניכם שאנחנו קיימים, שיש חמ"ל מכלול של משרדי ממשלה שהייעוד שלו באמת הוא לתמוך גם במאמץ המבצעי של המגיבים הראשונים, קרי משטרת ישראל, כב"א, מד"א, כל גופי החירום וההצלה, ובעיקר לתמוך את מאמץ הרשויות המקומיות והאוכלוסייה. כל מה שקשור למאמץ המבצעי להצלת חיים, מניעת סיכונים לביטחון הנפש והרכוש. אנחנו לצידם, זה המאמץ האזרחי, יש פה מכל משרדי ממשלה, כל אחד, כל משרד ממשלתי עם היכולות והסמכויות שלו, כולל משרד הביטחון רחל, כולל משרד ראש הממשלה. עכשיו האירוע הנוכחי, ככה אנחנו עובדים באירועים שהמשרד שלי מכם, ואחר כך אולי חברים פה ירצו להתייחס או להגיד משהו כל אחד בתחום שלו, באמת לשמוע מצפון ככה לכיוון מרכז הארץ לדרומה, לשמוע כמה מילים על ההיערכות שלכם, מה המצב אצלכם מבחינת מזג האוויר, האם יש שיבושים כאלה ואחרים? אז היינו זקוקים לו מאוד בינואר שעבר, בדצמבר שעבר, בסוף דצמבר, כמו כולם, ואני שמח שהעיר לוד מארחת את זה, אני מניח שזה נבחר בגלל המיקום פה, שככה... בכל מקרה נערכים כרגע עד יום ראשון, ואם כמובן נצטרך הלאה, מה ש... כמובן שצריך לראות שאנחנו מתכנסים לשם, דוגן למטה בכל... כאן נשאר, היינו אצל הספר, אני חושב. ולא? כן? בוא לבוא, לא שם. מה, לצורי קרקע? 20 דקות, זה נושא יותר מדי. גם בחברון התחיל. גם בחברון התחיל. זה גם הדיווחים האחרונים שיש. קודם כל הם עושים הערכת מצב עכשיו במקביל אלינו חיתוך מצב, אז הם יעבירו לנו את הדיון.